לחיים טובים ושלום. מוריי ורבותיי, אנחנו השבת נפתח ספר הטהרה, חומש ויקרא. והחומש מתחיל, ויקרא אל משה, בחילה, מזכר מצוות. וידבר אדוני אליו, מאוהל מועד למור. ויקרא, מדרש תנחומה מביא, מדברים מדרש תנחומה, בפרק י"ד, ככה זכור לי, פרק י"ד, מדרש תנחומה, אומר, יבואו טהורים ויתעסקו בטהרה. יש לזה כמה משמעויות. טהורים, אלה הכהנים שהם טהורים, כי כהן שהוא לא טהור, לא יכול להיכנס לבית המקדש, אבל רק כהן שהוא טהור, שאין בו טומאה, לא נטמע שום אחת משבע טומאות. אז יבוא ויתעסק בטהרה. והספר הזה כולו מדבר ענייני טומאה וטהרה, שבע מיני טומאות הם, ואז, ולכל טומאה יש לה שבעה ימים שלה. בעזרת השם אנחנו מקווים מאוד שעם ישראל, כמו שקראנו פרשת פרה, פרשת החודש, והיום אמרנו החודש הזה לכם, ראש חודשים, בעזרת השם בשעתו, תהיה טהרה לעם ישראל וניכנס לבית המקדש, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. אבל עוד פירוש שיש טהורים, אלה הקטנים, הילדים הקטנים, למטה מגיל מצוות. אבל שאין בו חטא, יבואו טהורים ויתעסקו בטהרה, זה חומש ויקרא. וכאן למדו שהתינוק, בשעה שמביאים אותו, ואני מדגיש תינוק, שהגמרא אומרת תינוק, פירושו ילד שעדיין לא הגיע לגיל מצוות. תינוק ותינוקת. וכן על זה הדרך. כל אלה שעדיין לא הגיע לגיל מצוות, הם בגדר תינוקות. ילד שמקבל חינוך עד גיל 13. אז יבואו תינוקות והתעסקו בחומש ויקרא, כיוון שזה מתאים להם, הם הטהורים, הם ילמדו ספר הטהרה, שזה חומש ויקרא, שמדבר על הקורבנות ועל כל העניינים הטהורים. כמו שיש בהמשך עוד פרשות, שמיני, תזריע, טהרות, אחרי קדושים, אמור ועוד, כולם ענייני הקורבנות וענייני הטהרה. זאת אומרת, יבואו טהורים ויתעסקו בטהרה. כאן למדנו, רבותיי, אנחנו נמצאים בצרה גדולה. עם ישראל, רוב האנשים נמצאים בפחד, בבתים. ולא יודעים מה ילד יום, כל יום שומעים על עוד מת, עשה שלום, ועל עוד אנשים חולים שנמצאים בהסגר, והרבה אנשים, כנגדם אלפים יש חולים, וכנגדם יש אלפים שהם נמצאים בבידוד, בלד ישב, וזה הם מחפרים על עם ישראל. מה לעשות? ביניהם הרבה תלמידי חכמים שהתורה שלהם, במקום לצאת החוצה, נכנסת ביתה בפנים, שמרחם עלינו. אנחנו צריכים לעורר רחמי שמיים. אחד הדברים שנעורר זה התינוקות של בית רבן. רבותיי, ביום שישי, בשבת, וגם בימי החול, הילדים הרי לא הולכים לתלמודי תורה בעוונות הרבים, לא הולכים לישיבות, ישבו וילמדו, בבית ישבו וילמדו. והחובה על כל אימא ואימא, הרב ראשית חוכמה כותב שזה שייך לאימא, כיוון שהיא מצויה בבית, האבא לא רוב הזמן נמצא בבית, ואולי היום כן, אז חובה גם על האבא, גם על האימא, שיחזיקו את הילדים, שילמדו תהילים,
ויסבירו להם שעם ישראל בצרה. חוץ לארץ, באירופה, מתים עשרות אלפים של אנשים, והרבה מהם יהודים בעוונות, אם זה בצרפת, בספרד, בארצות הברית, ועוד מדינות בעוונות הרבים. וגם הגויים שמתים, אנחנו צריכים להתפלל עליהם, כי אנחנו מקיימים את העולם. ויש מצווה להתפלל, כי המגפה הזאת שבאה, שקוראים לה קורונה, וחומש ויקרא, זה אותיות קצת דומות, בא לכפר על הקורונה, שילמדו הילדים, יקראו תהילים, אבל שאין בו חטא. וגם בלילה זה טוב שיקראו תהילים. זה עניין גדול מאוד. ויש בזה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. כמו שאמרו אבותינו, תשבר גרים. תשבר תינוקות של בית רבן, ראשי תיבות. גרים, גזרות, רעות, מבטלים. אנחנו המבוגרים יותר, מגיל 13 והלאה, יש לנו טעם חטא. בעוונות הרבים, אז התפילה לא תמיד עונה ולא תמיד עושה את הפעולה שלה. אבל תינוקות של בית רבן, הקדוש ברוך הוא שומע את תפילתם. ועד כדי כך ראינו כמה תינוקות של בית רבן, המעלה שלהם גדולה, שבגמרא מובא שכאשר הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, עתיד לתת שכר, לצדיקים, לוקח את המלמדי תינוקות, לוקח אותם ושם אותם לידו, והם יושבים לידו. זאת אומרת, אנחנו לומדים מפה כמה המעלה שמלמד תינוקות, עד כדי כך שבגמרא אמרו שאם המלמד תינוקות לא בא בזמן, או מדלג על הלימוד, או לא מלמד כהוגן, חס ושלום, חס ושלום, לא על בר ישראל. אומר עליו הפסוק, ארור עושה מלאכת אדוני רמייה. ככה חמור זה. לכן צריך להיזהר, לקחת את הילדים האלה, זה מלאכת השם. על שום דבר לא ראינו מלאכת השם. לא, שקט! מי שם אישה בעזרת נשים? מי שם? תרדי מפה, אסור להיות פה אנשים. את מזיקה לי. אז מכאן רואים מה זה מלאכת השם. לא ראינו לא בכתיבת ספר תורה, לא בכתיבת מזוזות ולא תפילין. לא נאמר מלאכת השם. פסוק. יכול להיות שבמפרשים אחד ימצא לי שכן. בסדר. אבל הפסוק, מלאכת השם רמייה, זה נאמר על מי שמלמד תינוקות של בית רבן. מלמד תינוקות של בית רבן זה מעלתו גדולה מאוד מאוד. וצריך להיזהר בזה. לכן, ניקח את הילדים, ללמוד איתם גם פתאום הקטורת. אפילו יגידו, בחיסרון תיבות או אותיות, לא שבחו מקבל את זה. איפה ראינו? בגמרא מובא. ודגלו עליי אהבה. אל תאמר ודגלו, אלא ודילוגו עליי אהבה. אומר מה פירוש? המדרש אומר כך, כמו שהאבא, שהילד שלו הקטן, עכשיו מתחיל לדבר, פתאום, וואי, הוא אמר פעם ראשונה, בא, אבא. איזה אבא? וזה ככה מדברים. אז תגיד, זה מה אתה עושה, אבא? אלא, האבא שמח, הנה הילד התחיל לדבר. אותו הדבר, התינוקות האלה, הילדים האלה, שמתחילים ללמוד, אפילו שהם מגמגמים, אפילו שהם משבשים את הקריאה. קדוש ברוך הוא שמח. נכון שהאדם מלמד, ללמד אותם נכון וישר, אבל אם הילד מעצמו קורא טעות, אצל הקדוש ברוך הוא זה מתקבל. ודיל לוגו עליי אהבה. לכן, זהרו מאוד בימים האלה בעיקר, שכל העם, כל העולם בסכנה. כל העולם.
עוד לא היה דבר כזה, חיפשתי בספרים לראות אם היה אי פעם שכל העולם היה בסכנה. מזמן המבול לא היה דבר כזה. עכשיו אנחנו רואים כזה דבר נורא, ואין לזה תרופה, מחפשים לזה תרופות, כל מיני תרופות ולא יודעים מה לעשות. אז זה, לכן צריך זה לעורר את כולנו לתשובה. הקדוש ברוך הוא עשה לנו ימי תשובה כעת כאן בניסן במקום בתשרי. אני בא לרבי יהושע שאמר בניסן נברא העולם, במחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע. אז בעזרת השם נצא מאפלה לאורה בקרוב, יהי רצון. אז אם כן, יזהר האדם לקחת את הילדים הקטנים בעיקר, ללמד אותם, ויקראו פתאום הקטורת, ויקראו גם מבית מסעות, יקראו אנה וכוח, וגם אנחנו המבוגרים, ללמוד את מבית מסעות, מה שכתב עליו השלום, המדרש הביא, והבאנו את זה, יש את זה באתר דורש ציון, שמנו את זה שם, העתקנו, כד נפקו ישראל מרמסס, ממצרים, לא ידעו אם תלו עם הרמסס או לסוכות, פקיד מדברנה דעמה, וכן על זה הדרך. כל המבית מסעות זה כנגד אנה וכוח, שזה עניין גדול, עמוק מאוד מאוד ממצאנו. לכן מעלתו גדולה מאוד מאוד לומר את זה, וגם הילדים שאומרו את זה. ואנחנו המבוגרים, ואת זה אפשר לומר כל הלילה. רק פתאום הקטורת מחצות והלאה. ולהתמיד בזה, להתמיד ולא להגיד די. וגם מזמור יושב בסתר עליון, זה אפשר לומר בלילה. אין בי נועם ואנה בכוח כל פעם אחרי זה. וזה אולי יעורר בשמיים, ודאי יעורר בשמיים. רחמים עלינו ועל כל ישראל, שבעזרת השם נגאל. הרמב״ם עליו השלום, כותב על הפרשה שלנו, ויקרא אל משה. מי זה שקרה? אומר הקדוש ברוך הוא קרה. אבל למה? הרי כתוב בהמשך, וידבר השם אליו. אז מי קרה ומי דיבר? התשובה היא השכינה הקדושה. מה זה השכינה הקדושה? השכינה הקדושה, רבותיי, מצויה פה בבית הכנסת. וגם אם אין כאן היום אנשים בין עשרה, אבל יש בכל העולם, כעת מתחברים אלינו, אל השיעור הזה, אז יש שכינה, והשכינה בגלות, היא גולה. זה אחד מהגלות, זה חלק מהגלות. שכינה. השכינה זה אור של השם יתברך, שהוא שם אותו פה, בעולם התחתון הזה, ואמר לנו, תשמרו על האור הזה, ותעלו אותה אליי. האור הזה זה התרי"ג מצוות, האור הזה זה התורה שאנחנו לומדים, האור הזה זה כל עבודת השם, התפילה שאדם עומד ומתפלל, כי אליך אתפלל, וכן אומרים בתחילת התפילה, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. כתוב, לא כתוב הוויה, יוד כבבקה, א' ד' נון יוד, שפתי תפתח. מבקש רשות מהשכינה הקדושה שהיא נמצאת איתי, עם כל אחד מישראל, שתפתח לי את הפה ואני אספר במעשה השם. אומר הרמב״ם עליו השלום, היא השכינה הקדושה ויקרא אל משה, זה השכינה שהיא קראה למשה, ומיד משה רבנו הבין שהקדוש הוא רוצה אותו, למה הבין? איך הבין? אלא אף אחד לא שמע את הקריאה, כולם היו עומדים בחוץ. כמו שראינו, כך ראינו בפרשה הקודמת, בסוף פקודי, כתוב שמה, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן. אז לא יכול משה להיכנס, עמדו בחוץ. עמדו בחוץ, והנה מיד, ויקרא אל משה, כולם היו עומדים, אהרון, נדב, אביהו,
70 איש מזקני ישראל ומשה, 74 איש עמדו שם. ופתאום משה שומע, משה מסתכל, רואה שהם לא שומעים. אף אחד מהם לא שמע, רק הוא שמע. אז הוא הבין שהדיבור מיוחד אליו. הוא מיד נכנס. וידבר אליו השם, אומר הרמב״ם, מכאן ילמד האדם דרך ארץ. הוא אפלה ופלא. שלא ייכנס לבית, אם הוא דופק, לא ייכנס עד שיגידו לו, תיכנס. אפילו בעל הבית יצא לקראתו, הוא לא נכנס עד שהוא אומר לו, תיכנס. נכנס, אומר, לא ישב עד שיאמר לו, שב. יביא לו כיסא ויגיד לו, שב. שם לפניו לאכול, אומר הרמב״ם, לא יאכל עד שיאמר לו, אכול. זה דרך ארץ. אז מכאן אדם לומד כמה דרך ארץ אנחנו צריכים, ודרך ארץ קדמה לתורה. אני אספר מעשה לצופים שיושבים בבתים או בבתי המדרש ושומעים אותנו, מעשה שהיה בשנת תפשין י' ד' עבר מזה כבר 66 שנה בדיוק. לפני 66 שנה שיבת פורת יוסף לא היה לה מבנה קבוע. ברוך אתה אדוני. כי הישיבה הייתה בעיר העתיקה והערבים החריבו אותה. זה שכעת צהוב שחור רוצים ללכת עם השונאי ישראל, עם המחריבים אותנו, החריבו אותה עד היסוד, והיה שם למטה ספרייה גדולה, כתבי יד של הגאון רבי יוסף חיים ועוד. העלו את כולה באש, שרפו את הכל, שרפו מועדיך בקרב אותותיך. הייתה שם ספרייה ענקית, מורבי סיפר לי, שהוא הפקיד בידי הרב בן ציון חזן, שהיה גבאי של הישיבה, והם העלו את הכל באש, ושרפו את בית המדרש. רק הספרי תורה לפני כן, החכמים, עלה בדעתם להציל את הספרי תורה. אבל אחרי זה הרסו אותה עד היסוד. אני זוכר, אחרי ששת הימים, הלכנו לשם, ראינו טילי חורבות. לא היה לו בניין ולא היכל ולא חדרים ולא אולם ולא בית מדרש. זה מול, מול העיר, מול כותל המערבי. טילי חורבות. חריבו את הכל. כזו רשעות ושנאה נוראה. ואז הישיבה הייתה גולה פה, בשכונה הזאת, בשכונת הבוכרים, מבית הכנסת לבית הכנסת. עדיין מוסייף לא היה כל כך רחב כמו שהוא היום, כן ירבה, אבל היה בצופיוף, בבבייוף, אני זוכר את זה בתור ילד. והיו מסתובבים חג'י אדוניה, חג'י יחזקאל, ועוד ברחוב אדוניהו הכהן. והיו נודדים, והיו קבוצות קבוצות לומדים כל אחד באיזה בית הכנסת. וחיפשו בניין לבנות עליו, תשמעו רבותיי, איפה בונים בית מדרש, איך בונים בית מדרש. בא יהודי אחד, כך סיפר לנו רבי יהודה צדקה, בא יהודי אחד בוכרי ואמר, יש לי מגרש, ואני נותן לכם אותו מתנה שתבנו עליו את הישיבה. המגרש היה ברחוב ישעיהו, פה בירושלים, איפה שטראוס, ליד שטראוס, המקביל אליו, רחוב ישעיהו. איפה מול הבית של הרב מבריסק, היה הגאון רבי יצחק זאב ולבל, כך קראו לו, סלובייצ'יק, עליו השלום. היה אדיר. היה המנהיג של היהדות החרדית בכל הארץ. מכל העולם שמעו את שמעו והיו רועדים מפניו. אחר כך היה חזון איש, היה בבני ברק, הרב מבריסק בירושלים. והיה תקיף גדול והנהיג את כל הישיבות בהנהגה עצומה.
מול הבית שלו, הבית שלו זה ברחוב פרס, זה נקרא, סמטה, היום יש שם ישיבה, עשו על הבית שלו, אבל ממול היה שם בית ספר של אלה, קראו לו למל, וליד למל היה מגרש, אני לא יודע מה נעשה עם המגרש הזה, אם הוא היום, עד היום נמצא, או שבנו שם, והמגרש הזה גובל עם אזור זיכרון משה, ממולו יש שם את המאפייה, אני לא יודע אם היא קיימת היום. הייתה מאפיית אביחיל שהייתה שם, ושם רצו לבנות ישיבה. הלך רבנו עזרא עתיה עליו השלום, זכותו תגן עלינו, וראה, אמר לא. אמרו לו זה חינם, מקבלים מגרש חינם. אמר לא. ישיבה לא תהיה פה ליד בית קולנוע. אז היה שם קולנוע. לא רוצה להזכיר את שמו. זה שהמציא את הרדיו, החשמל, לא יודע. מתחיל באלף, מסיים בנון סופית. קיצור, אמר לא, ישיבה לא תהיה פה. טוב, אז חיפשו. בסוף מצאו את המקום פה בצומת של רחוב מלכי ישראל עם רחוב יוסף בן מתתיהו. איפה שהישיבה הקדושה נמצאת. אני למדתי שם, וגם זכיתי להיות שם משגיח. אז מצאו, אבל זה היה חצי מגרש. חצי מגרש נתנו נדבה, מישהו נדב, וחצי מגרש היה צריך לקנות אותו. ולבנות יסודות. אז זה היה בתפשין י' ד'. סיפר לי הרב יהודה צדקה, זכותו תגן עלינו, שהוא נסע ללונדון. פעם ראשונה עזב את ארץ ישראל. הוא היה בעל מענה לשון, יודע להלהיב את הקהל, והייתה שם קהילה גם קרובה למשפחת צדקה, שזה היו יהודים שיצאו מבגדד, הגיעו הרבה ללנדון, היו קוראים לזה לנדון. והגיעו לשם, ואז הוא הלך התרוצץ מבית לבית, מגביר לגביר, כמו להבדיל קפסן. ונדב, זה עוד אבן, עוד אבן, עוד אבן, עוד אבן, לבניין הישיבה הקדושה. סיפר לי שהוא היה שם בישיבה, במקום, בלונדון, והסתובב, והיה יום שישי, והוא התארח בביתו של הרב סלמן ששון. הרב סלמן ששון היה גר ליד לונדון במחוז, ברובע ששמו לצ'פור. ושם היה לו בית גדול עם ספרייה ענקית, ספרייה נדירה מאוד, מכתבי יד וספרים עתיקים, וכל טוב שבעולם, כל הטוב שבעולם הזה הוא בעולם הבא. אז הוא חזרו בערב, ובבית הכנסת שם, בתוך הבניין היה בית הכנסת, פללו, סיימו את התפילה, הכל כפי מנהג בגדד, לא חיסרו, אפילו עוד אחת. סיימו את התפילה, הגיעו לאולם איפה שכל המוזמנים. והיו שם איזה, אמר לי, איזה 30 איש, ואנשים ישבו בשורה אחרת, נפרדת. בראש השולחן ישב הרב סלמן ששון, שהוא בעל הבית, אמו לצד ימין, אמו הייתה לבושה, כולה מכף רגל ועד ראש מכוסה, עם כל התכשיטים שלה והבגדים המפוארים, ומשמאלו היה מורנו רבי יהודה צדקה, שאז היה עוד קצת יחסית צעיר לימים, ועשה את הקידוש, עשו את הקידוש, אחרי זה ברכות, ברכו זה את זה, וניגשו ליטול ידיים, היה שם בצד פינה של נטילת ידיים, הלכו ליטול ידיים, נטלו ידיים ובאו לפצוע מוציא, בעל הבית בצע לעצמו וטעם, נתן לאמא שלו הראשונה, כיבוד אב ואם, ונתן למורנו רבי יהודה צדקה, ואחר כך חילק לכל המכובדים, האורחים שישבו שם. ואז קמו חלק מהאורחים, כי שם היו לובשים סינרים מיוחדים, יש כאלה היו פושטים את הבגדים העליונים לקראת הארוחה, בלונדון זה הולך שם, היה הולך אז בזמנו גם
הכל זה גינוני מלכות, אז העבירו דגים, ודגים ריחניים מאוד, אבל שבעה מיני דגים הגישו על השולחן. ואמר לי הרב שהוא היה כל כך רעב ועייף מהנסיעה, מהטלטולים, מהסיבובים, מכל מה שהיה מסביב, הוא חיכה רק לטעום את הדג הזה, כי הוא לא ראה דג כזה מימיו. אמר, אולי עד הלוויתן, כשיהיה סעודת הלוויתן, אני אוכל שם. אבל הוא רואה שהרב סלמן ששון יושב לידו, ויושב כך כמו חייל שעומד מול הרמטכ"ל. לא רמטכ"ל, פילדמרשל. יושב כך, שתי ידיו זרועותיו, ומחכה ולא נוגע, ואף אחד לא נגע בצלחת. אמר לי רבי יהודה צדקה, אני רוצה, וההבל של הדגים, העדים, עולה, והוא לא נוגע. אומר, ולא הבנתי מה קורה. פתאום אני רואה שהאימא הגיעה עם החלוק וסינר עליה, ואיך שהיא נכנסת, קפץ הרב סלמן ששון, מי שהכיר אותו אז יודע, קפץ מלוא קומתו, כך, וזקוף, זקף גדול, עמד, חיכה עד שאימא שלו ישבה וסידר לה את הכיסא, אומר, ראיתי מה זה כיבוד אב ואם, ואז, עכשיו, רוצים לאכול, אף אחד לא נוגע בצלחת. אומר, הרב סלמן ששון לא נוגע, גם אני לא נוגע, מה אני עושה? אומר, והנה ראיתי שהאימא הגישה את המזלג ונעצה אותו בדג ואכלה חתיכה, אז סלמן ששון לקח ואכל, ואז אומר, אני אכלתי. אומר, אבל למדתי, מה זה כיבוד אב ואם, מה זה כבוד של אורח שצריך לחכות לבעל הבית שלכבד אחד את השני כמו שצריך. לכן אמר אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, זאת אומרת בתחילה תקריב לקדוש ברוך הוא מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך, לכבד את הזקנים, לכבד את האבא ואת האמא, אחר כך אתה. זה האדם כי יקריב מכם. אמר לי אבא גם כן, זה אני ראיתי, שהייתה סבתי אמו עליה השלום אצלנו בבית. הם היו האחים, היו רבים, להפך מה שרבים היום. כל אחד היה רוצה שהאימא תהיה אצלו. אז אבא, בתור הבן הבכור, עשה להם סדר. היו ארבעה בנים. אמר, אנחנו נעשה רבעון. אתה תיקח, אמר לו, אתה לוקח תשרי חשוון כסלב, אתה טבת שבט אדר, אתה ניסן אייר סיוון, אני תמוז אב אלול. הוא הבכור, הוא לקח את סוף השנה, וככה היה. אז חלקו הייתה מסתובבת אצל כל הבנים. חלק היו בתל אביב, חלק בחיפה. אבא היה בירושלים, היחיד שהיה בירושלים. והיא היה משרת אותה שירות עצום. והיא הייתה אומרת לו בערבית, אנמך דריד הכהוני, אנמך דריד הכהוניקי, אני לא צריכה אותך פה, אני אותך צריכה שם בעולם האמת, שם אתה תאכיל אותי, אתה תהיה פה, תעשה מצוות, אני לא צריכה את השירות שאתה תיתן לי פה. אבל הוא אמר לה, זה חלק מהמצוות, שאני אכבד את האמא. ואז עשה את כל זה, והכל בא על מקומו בשלום. זאת אומרת, מפה תלמד כמה אדם צריך להיזהר. עכשיו עוד דבר, ויקרא א' זהרה, בספר תורה כתוב א' קטנה. למה א' קטנה? יש הרבה טעמים. הטעם הפשטי משום ענווה. משה רבנו עליו השלום, תורה מעילה עליו, האיש משה, ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. והיה ענב, כיוון שהיה ענב, אמר, איך אני אכתוב לעל עצמי שהשם קרא לי? מי אני? אז כתב ויקר.
אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו תכתוב ויקרא, אז הוא עשה את האלף קטנה, כאילו בלשון מקרה, שאולי יש מישהו שלא ישים לב, ויגיד שלא הייתה קריאה. כל זה עשה משה רבנו עליו השלום כדי למידת הענווה. זה אומר הפסוק, ואיב חוכמתה לחכימין ומנדעה לידעי בינה. הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה למי שהוא חכם, ושכל למי שיש בו דעת. אז שאלו, ודאי חוכמתה לחכימין. סליחה, אני רוצה להבין, אמר הנודע ביהודה, אני רוצה להבין את הפסוק. יאב חוכמתה לחכימין. מה זה חכימין? חכם. וכי החכם הזה, מאיפה יש לו חוכמה? ממנו. אנחנו אומרים בתפילה, אתה חונן לאדם דעת, מלמד אנוש בינה, וחוננו איתך חוכמה, בינה ודעת. אז כמה שהחוכמה היא ממנו, אז מי נתן לו את החוכמה הראשונה? אנחנו נותן חוכמה לחכמים. אז הוא אומר, בוא אני אסביר לך. יש אדם שאתה בא להסביר לו משהו, אומר לו, לך אני יודע את זה כבר, אבל תשמע עד הסוף, באתי להגיד לך איזה משהו. לא, הכל אני יודע. בוא תלמד, אומר, למדתי את כל החומש הזה. בוא נלמד פירוש ראשי, אני יודע. מה רשב"ם, אני יודע. תלמד תוספות, אני יודע. מה שתגיד לו, כלי יקר, אני יודע. הכל הוא יודע. זה תדע שהוא טיפש. כי אין מדרש בלי חידוש. ואדם אמר הפסוק, איש בער ולא ידע, השם ירחם, איש בער ולא ידע. אז זה אומר, וכן הפסוק, הפסוק אחר אומר בתהילים, ואני בער ולא ידע, בהמות הייתי עמך. מה זה בהמות? הוא אומר, בהמה הייתי עמך. אלא הוא בער, והוא לא יודע שהוא בער, הוא אומר, אני יודע. זה פעמיים בהמה, דאבל. זאת אומרת, גם הוא בהמה שהוא לא יודע, וגם הוא לא יודע שהוא לא יודע. זה כפול. עכשיו אומר, הנודע ביהודה, יב חוכמתה לחכימין. מה פירוש לחכימין? חכם שיודע שהוא לא יודע, זה יקרה חכם. עליו הקדוש ברוך הוא אומר, יב חוכמתה לחכימין. שהוא חכם, אומר, אני לא יודע, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא יודע, עכשיו אתה תדע. אני אלמד אותך תורה, ואתן לך בינה, ואתה יפתח לבך בתורה, ותזכה להבין. הרב חידה בספרו פני דוד על התורה, כותב, יאב חוכמתה לחכימין, אומר, מה זה ויקרא אל משה? זה ענווה, אבל ויקרא, ויקרא, כמו שאמרה הגמרא, ויתן לך האלוהים, ניתן לשמיים. מה זה ויתן? ייתן לך האלוהים. מה אמר ויתן? הגמרא אומרת, ייתן ויחזור ויתן. לכן זו ברכה חשובה מאוד. מברכים את החתן ואת הכלה, לכן מברכים את הילד ליל שבת, ויתן לך האלוהים, ייתן לשמיים, משמני הארץ, ורוב דגן ותירוש. הכוונה, לא יהיה הפסקה לנתינה. הוא ייתן וייתן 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 וייתן. עשה וייתן לך האלוהים. אומר גם כאן, ויקרא. אמר לו למשה, תדע, אני קורא לך, ואני כל פעם אקרא לך, וקורא ואקרא ואקרא ואקרא. כי אתה עבדי הנאמן, ואת התורה שלי כולה נותן לך. לכן אמר, ויקרא אל משה. זה הפירוש של הרב חידה, עליו השלום, שיעמוד בתפילה עלינו, שאומר השם די לצרותינו. ולכן א' זהירה, א' זהירה, אומר שאדם אפילו למד, יחזור ויקרא, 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 יגיד, אני קראתי את זה כבר, די, נהיה לי חור בראש, תחזור עוד ועוד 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 ותלמד. זאת אומרת, זה הסוד של ויקרא. אמר לי אבא עליו השלום, שהרב שאול דוויק הכהן היה הרב, ראש המקובלים, והיה פה בירושלים בשכונת הבוחרים, היה מלמד אותם איזו סוגיה, והיה אומר להם, תחזרו על זה לבד 40 פעם. מחר אנחנו נלמד. אומר, היינו באים, שאל, אז חזרת 40 פעם? כן, תשב.
אתה חזרת, לא יושבים עד שהוא שואל אחד אחד. אחד אמר לו, לא, רק 30, אמר, תלך היום, אני לא אקבל אותך. עד שתחזור על זה 40, מה שלמדנו אתמול, תבוא, נמשיך הלאה. כי צריך ללמוד את זה 40 פעם, כמו שלמדנו. משה רבנו היה 40 יום ו-40 לילה בשמיים. אותו דבר שלמה המלך, כתב משלי מם גדולה, להראות שחזר על זה 40 פעם לפני שכתב את הספר שלו. אז זה שאמר אדם כי יקים מכם. אז זה, אבל יש עוד פירוש, מה זה האלף קטנה, על שם הפסוק, ידוע, הגמרא אומרת, שהגמרא בנדרים אומרת את זה, נדרים במד ב', הגמרא אומרת שם, 50 שערי בינה יש בתורה, כולם ניתנו למשה, חסר אחת. כלומר, משה רבנו קיבל 49 שערים של התורה, והשער 50 לא. וזה יש פירוש הפסוק, ותחסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תעתרהו. ומה העניין של השער 50? זה אחרי שעשו את העגל. כיוון שעשו את העגל, הפסידו, אז הקדוש ברוך הוא הוריד ממשה רבנו, כי הוא הרב של כולנו, הוריד את זה, וזה לעתיד לבוא. אנחנו נלמד את השער 50, ושער 50 הוא המפתח שכל התורה כולה נמצא בתוכו. זכן האלף היא זהרה להראות שאחד חסר מתוך ה-50 של התורה, חסר אחד. אז זה הסוד, והוא אומר, בכל זאת, מי זכה לו לשער ה-50? רבי עקיבא בן יוסף, זכותו תגן עלינו, שהוא נהרג ביום הכיפורים, שיום הכיפורים שם נפתחים 50 שערי בינה, ולכן לא לחינם נהרג באותו יום, וזה נרמז, א', זעירה, זעירה, ראשי תיבות, זה רבי עקיבא ידע אותו. זאת אומרת, רק אני מחליפים פה את שתי האותיות, זה לא לפי סדר, זה רבי, זה עירה. נתחיל את הרש, עקיבא, עין עקיבא, ידע אותו. זאת אומרת, 50 זה רבי עקיבא, הוא יזכה, והוא זכה לזה מתי? בשעה שנהרג. לכן זכה ועלה במחשבה. לכן עכשיו מובן, בגמרא מובן, שמשה רבנו עולה למרום, ואז הוא רואה את רבי עקיבא דורש, רואה את הקדוש ברוך הוא כותב ספר תורה ועושה לו תגין. אז הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, מי מעכב על ידך? למה אתה צריך תגין? מספיק אותיות של הספר תורה, זה מספיק. אמר לו, לא, תלמיד אחד עתיד לבוא ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. ולא מי זה? ולא זה רבי עקיבא. תראה לי אותו, הראה לו אותו. איך הוא גדול, לומד תורה, מלמד 24,000 תלמידים. תראה לי מה הסוף שלו, הראה לו איך הורגים אותו הרומאים. אמר, זו תורה וזו שכרה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, במופלא ממך אל תדרוש, במחוסה אל תחקור. כך עלה שתו, כך עלה במחשבה לפניי. אמר לו, תן את התורה על ידו, אני מוותר. תראה כמה משה רבנו ענב. אני מוותר, תיתן את זה לרבי עקיבא. אמר לו, כך עלה במחשבה לפניי. אני כך רוצה, שאתה, משה, תיתן את התורה שבכתב, יבוא רבי עקיבא, ייתן לנו תורה שבעל פה. ובאמת, כך אנחנו רואים. הגמרא אומרת, שוב פעם, במסכת נדרים, הגמרא שם מביאה, בדף למד א', שם הגמרא אומרת שרבי עקיבא ידע הכל והוא הוא קיבל מרבותיו והוא לימד כל מה שיש לנו תורה היום זה ממנו. סתם מתניתין רבי מאיר. כל המשניות שיש לנו כתב אותם רבי מאיר. זאת אומרת משנה שלא כתוב מי אמר מה. כמו איזה הוא מקומן. לא מוזכר שם. שום תנה.
זה כתב אותו רבי מאיר, סתם משנה רבי מאיר. אחרי זה הגמרא אומרת, וסתם תוספתה, כמו תניה וכדומה שיש בגמרא, ותוספתה יש בכל המסכתות, תוספתות. זה אמר אותם רבי נחמיה. סתם ספרה, ספרה, שיש ספרה בזה, רבי יהודה. סתם ספרי, זה, או יותר נכון, בן עובדיה היה אומר להגיד ספרי, לא ספרי. ספרי אומר, אתה כתבת ספר? סתם ספרה. רבי שמעון בר יוחאי. וכולהו, זאת אומרת, המשנה, התוספתה, הספרי, הספרי והספרה, כולם עליבה דרבי עקיבא. תורה שקיבלו מרבי עקיבא. אז כל השס שיש לנו, תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, עם כל הנלווה עליהם ומפרשיהם, הכל היה עליבה דרבי עקיבא, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, ועל כל ישראל יהי רצון. עוד הגמרא אומרת במסכת סוטה, מי שמת רבי בטלה ענבה. ככה משנה שם. כשהענב האחרון שהיה באמת ענב, שמושלם כמו משה רבנו, זה היה רבנו הקדוש. באה הגמרא שם בדף ממתת, רב יוסף אמר, לא תתנה ענבה, אל תדלק את המילה ענבה, די כענה. שאלו מה זה, רב יוסף אומר על עצמו, שהוא ענב, אלא רב יוסף ידוע, הוא היה ראש ישיבה, הרב של פומבדיטה, הוא היה הרב של העיר. אז הוא כל כך היה ענב, הוא לא האמין שמגיע לו להיות ראש ישיבה. אמר, איך אני אהיה ראש ישיבה? אז הם אמרו לו, לא, אתה תהיה, אנחנו כך רוצים, אנחנו קובעים, הרוב קובע שאתה תהיה ראש ישיבה. מה? אני ראש ישיבה, אומר, תראה איזה ענוותנים הם, אותי שמו ראש ישיבה. לא תתנה ענבה, דהי כענה, תראה אותי, שאותי אני קטן, הוא קורא לעצמו קטן, חוץ מכבודו. וויתרו ושמו אותי, אז לא תתנה ענבה, דהי כענה, שאני שמו אותי במקום ה... הגמרא אמרה את קטן, רבה אמר, שלוש דברים הם. הוא ביקש רבה מהקדוש ברוך הוא, התפלל, רבה היה ראש האמוראים, אמר לקדוש ברוך הוא, שעולם תן לי שלושה דברים אני רוצה. אני רוצה חוכמה, אבל לא סתם חוכמה, אלא חוכמה של רב הונה. רב הונה היה חכם גדול, הוא למד אצל רב, תלמיד רב, תלמיד מובהק של רב. רוצה חוכמה של רב הונה. אחר כך תן לי גם עושר, שיהיה לי שקט, ואני אוכל לפרנס את התלמידים שלי, ולמד איתם תורה בשלווה, יום ולילה. אבל איזה עושר אני רוצה? אני רוצה עושר שתיתן לי, חוכמה ביקשתי של רב הונה, אבל עושר אני רוצה של רבי, רב יהודה. אני רוצה של, לא סליחה, של רב חסדה, טעיתי, מחילה. עושר של רב חסדה, רב חסדה היה עשיר. ואני רוצה ענבה גם, ענבה של רבה בר רב הונה. שאלו המפרשים, מה העניין שענבה גם בסוף? מה העניין בענבה? אומר הרב חידה, מי שיש לו חוכמה גדולה יכול לבוא לגאווה. למה? הוא רואה שבכל העיר אף אחד לא יודע תורה כמו שהוא יודע. אז הוא יכול לבוא לידי הורה. וכן מי שעשיר גדול, כתוב העשיר הנעזות, אז יכול להיות שהוא יבוא לידי גאווה. אז ביקש אחרי שיתנו לו חוכמה ויתנו לו עושר, אם זה ביחד יהיה לו ענבה, כדי שלא יבוא לידי גאווה חס ושלום. חתם סופר אומר, תדע, הוא כל כך לא יחשיב את עצמו, שהוא אמר, אומר, שהוא חשב שהוא אדם קטן, אז הוא ביקש ענבה. אומר, תדע, הוא ראה פעם איזה חכם אחד שנכנס, והיה לו קצת, כן, ענבה, אבל ענבה מעוסה, לא טבעית.
לא אורגינלית. אז מה עשה? אבא נכנס וישב לו בפינה. הוא ענב. אז כל אחד אומר לו, בכבוד, בכבוד, בוא לפה, למה אתה יושב שם? אז החתם סופר אמר לו, אל תחשוב שאתה כל כך גדול שאתה עושה את עצמך קטן. אתה לא כזה גדול. שידע האדם תמיד, אני לא הכי הכי, תמיד יש יותר, יש יותר ממני. זה לא זה. ואותו, ולכן אדם אומר, אל תשב בפינה, תשב באמצע, ואז הכל יהיה בסדר. היה עליו השלום, רבי פנחס מקוריץ, זכותו תגן עלינו, היה אומר שכמה קשה זה הגאווה. כמה קשה. ולמה הוא אמר את זה? כי רבנו ארי כותב שמי שהוא בעל גאווה פוגם ביות קשר שם הוויה. ידוע שרוב העוונות, כמעט כולם, פוגם האדם בוווקה. כי יד על כסייה, מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. אבל להיות כאלה, לא, אומר, אבל יש עבירה אחת שאדם יכול לפגום באותיות כה, זה גאווה. כך כתב בשער המצוות ובשער רוח הקודש, רבנו ארי. אומר, למה? תראה גאווה כמה גמטריה, ג' 3, א' 1 זה 4, ו' 6 זה 10, ה' 5, 15. יות כה. גאווה גמטריה יודקה. לומר לך שמי שיש בו מידת הגאווה, זה יודקה. אז היה אומר רבי פנחס מקוריץ, אומר, תראה, אתה יודע למה זה כל כך גבוה? כי רוב העבירות זה במעשה. גונב, גוזל, מחלל שבת, לא עלינו. לא עליכם, נואף, רוצח, זה בידיים, במעשה. או יש בדיבור, לשון הרע, רכילות. וכן אז זה הדרך, זה בדיבור. אבל גאווה חמור מאוד, כי גאווה זה מחשבה. חוטא במחשבה, זה הכי חמור, זה הכי גבוה. לכן צריך להיזהר מאוד שהשם יזכה אותנו, שנהיה באמת ענוותנים, ונעבוד את השם כמו שכן. כותב רבנו חיים פלאצ'י, נחזור לפרשה, אומר שבשעה שקוראים בתורה השבת, יכוון ונשלמה פרים שפתנו, יאמר בפה, לפני הקריאה, למה אנחנו קוראים כעת הקורבנות, ואין לנו היום בית מקדש, בעוונות הרבים, עכשיו לא רק מקדש, אין לנו גם בית הכנסת, אין לנו. גרשו אותנו עם בתי הכנסת. האנשים בוכים ושואלים, מה נעשה, איפה נוציא את הספר תורה, איפה נקרא? איפה נעמוד? אם יהיה קר ויהיה גשם, איפה, מה נעשה? אבא שבשמיים. אז הוא אומר שרבי חיים פלאצ'י אומר שכשקוראים בתורה, תאמר שיהי רצון שהקריאה הזו יהיה כאילו אני מקריב קורבן. אז הקורבנות עצמם, לכן הוא כותב שבערב ראש חודש, כמו אתמול, יקרא האדם חומש, פרשת ויקרא, פרשת צב, ששם יש רוב הקורבנות נזכרים שם, ועל ידי הקריאה יקרא לנו שזה יעזור בפועל, כאילו האדם מקריב בפועל. אחרי זה הפסוק אומר, והסיר את מורעתו במנוצתה. מה זה? אוף. מה אוף? ואי מן העוף קורבנו, אדם עני שאין לו כסף לקנות עגל, הוא לא יכול לקנות. ולא רק עגל, אלא גם אפילו כבש הוא לא יכול לקנות, שזה זול יותר. אז מה הוא יביא? יביא תרנגול. לא תרנגול, סליחה, תרנגול לא מועיל, כיוון שהוא גודל באשפה, אבל הוא מביא יונה. תורים, שתי תורים או שני בני יונה. או יונה. אז מביא שני תורים. מה העניין? אני, אין לו כסף, אז זה מה שיש לו. אז הוא מביא את זה. ואז ואני, ידוע שבעופות יש שם זפק. הזפק זה מחובר לקורקבן, שכל הזבל והזוהמה שיש בעוף נכנס לתוך הזפק. והוא קטן כזה, צבע שחור, כהה, כי כל הפסולת שם.
אז הוציא את מורעתו בנוצתה. אם הנוצה שלה היה צריך להוציא ולהקריב את הקורבן לבית המקדש. אז אמרו, למה הזפק לא מקריבים? כיוון שיש בו גזל. שם יש בתוך התרנגול, יש, סליחה, אני חוזר עוד פעם, יונה וכדומה, היא אוכלת משלה, אבל לפעמים מתערב בתוך המזון שלה, מתערב גזל. ואת זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. לא רוצה שיביאו גזל לפניו בשום פנים ואופן. לכן אמר והוציא את מורתו בנוצתה. והכלי הקר שואל, מה העניין שלמה התורה כל כך החמירה שלא יביא קורבן של גזל? אז הוא אומר, זה כנגד הגנבים. אומר, לפעמים בן אדם גונב $1,000,000. גנב מיליון שקל. אבל הוא אומר, אני רוצה שיתחפר לי העוון, אז הוא לוקח 1,000, ו-1,000 הוא נותן לבית הכנסת. אומרים, איזה נדיב גדול, איזה תרומה נתן. אבל הוא לא יודע שהוא בניו, יש לו עוד 999,000, זה אצלו. אז הוא אומר, לכן התורה אמרה, הזפק הזה, אל תביא אותו. לכן בן ישעי כתב, שמה שעושים כפרות ביום בערב כיפור, אז שוחטים את העוף ומכסים את הדם ואחר כך מורטים את הנוצות, מכשירים את העוף, אבל יש שם זפק, והזפק זה ידוע, הוא מחובר עם הכבד והקורקבן. זה, תזרוק אותו בגג, כיוון שהוא צד של הגזל, זה הצד של הגזל, ואל תשים אותו, יאכלו אותו העופות, שהם יאכלו את זה ואתה לא, אל תיגע בזה. זה החלק שאתה נותן להם. יש לנו עוד דבר, מסכת קידושין בדף למד ב'. הגמרא שמה אומרת, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. למה? המלכות היא לא שלו. מלכות שייכת לקדוש ברוך הוא, כי המלכות שלך היא. אז כמה שהמלכות של הקדוש ברוך הוא ושם אותו מלך, הוא לא יכול למחל על כבודו. אם פגעו בו או פגעו בכיסא של המלך, פגעו בכבודו של המלך, לא מחול. אבל אב שמחל על כבודו, של אדם חטא כלפי אביו ואמר לאבא שלו מחילה, ואבא אמר אני מוחל, כבודו מחול. עכשיו יש שאלה, מה הדין אנחנו מול הקדוש ברוך הוא? ככה אנחנו אומרים הרי בראש השנה, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט. אם כבנים, אם כעבדים, יש מצב שאנחנו נקראים בנים, איפה ראינו? בפסוק כתוב, בנים אתם להשם אלוהיכם. זה פרשת ראה. אז אנחנו נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא. ויש מצב שאנחנו נקראים עבדים. הקדוש ברוך הוא אומר, כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. אז עכשיו אנחנו בדילמה, אנחנו נמצאים כאן בסתירה. למה? אם אנחנו נקראים בנים, אז הקדוש ברוך הוא אבא. ואם אנחנו חטאנו, אז אנחנו מבקשים ממנו מחילה, הוא מוחל. ואב שמחל על כבודו, כבודו מחול. אבל אם אנחנו עבדים, אז הוא המלך. מבקשים ממנו מחילה, לא מועיל. מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אז מה נעשה? איך פותרים את הבעיה הזאת? אז יש, המפרשים עמדו על זה. המפרשים אמרו, מה ההבדל בין בן לעבד? יש משנה מפורשת. בתחילת מסכת אבות, עוד מעט אחרי פסח הבא עלינו לטובה, נקרא פרקי אבות. הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא תהיו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. מה פירוש? אז זה ההסבר. ההסבר, אם אדם עובד את השם, וכל הזמן בשביל שכר, הוא מניח תפילין, ולובש ציצית, ונותן צדקה, ומתפלל, בשביל שלא יהיה לו קורונה, בשביל שלא יהיה לו צרות, שהשכנים לא יפרעו לו, שמס הכנסה לא ירדוף אחריו, שהעירייה לא תעשה לו בעיות, זה נקרא עבד. זה הקדוש הוא אומר, אני לא אוהב.
אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אבל אם אדם עובד את השם כמו בן, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, וככה זוהר מפרש, נהן, זה פירוש של הזוהר. הזוהר אומר, כי ברא דמתחטא קודם אבוי. כמו בן שמשמש את האבא, הכל מאהבה. אומר, אבי, מה אתה רוצה, אני אתן לך. זה לא כמו היום, היום יש כאלה אלוה לכם, השם הצילנו. עושה את זה בשביל שיקבל ממנו פרס, בשביל שייתן לו ירושה, ועוד ועוד, לא. הוא עושה נטו, הכל לכבוד השם יתברך, אני רוצה לעשות רצון אבי. אז הוא רואה שאבא שלו, הוא אוהב את אבא שלו, הוא רואה שאבא שלו רוצה איזה דבר מסוים, אז הוא עושה את הדבר הזה לאבא שלו. זה נקרא בן. אז מה ההבדל? זה שעושה מיראה, זה שעושה מאהבה. זה שעושה מיראה מפחד, או בשביל הכסף, אז זה עבד. וזה שעושה מאהבה, מכל הלב, זה יתקרא בן. זאת אומרת, אל תהיו כעבדים משמשים את הרב על מנת לקבל פרס. עכשיו ממילא, אם אני מתנהג אצל הקדוש ברוך הוא כמו אבא, אז אם חטאתי הוא מוחל. אבל אם אדם עובד את השם כמו עבד, ועל כמנת קבל פרס, יש לו בעיה ברגע שהוא עושה עוון, ומי אומר אני לא, מי יכול להגיד אני לא עשיתי עוון? ואז הוא יבוא לבקש מהשם מחילה, יגיד לו מלך שמחל על כבודו, אם כבודו מחול. אומר הרב מעבר יבוק, רבי אהרון ברכיה דמודנה, עליו השלום, מחילה, כדאי לסגור את החלון, כי הרעש מפריע. כן, מחילה. אז אומר רבי הרב מעבר יבוק, אומר, תדע לך, שמי שעובד את השם מאהבה אין קץ השכר שלו, אבל עובד מיראה לא טוב. למה? הוא אומר, מי שעובד את השם מתוך פחד, שהוא רק מפחד שלא יעניש אותו, שלא יכה אותו, שהבן שלו יהיה בריא, שיהיה לו כסף, אז יש לו אינטרס. אז הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר, אבל השכר דרך המלאכים. ואז המלאכים בודקים, רושמים בספרים, אומרים, רגע, פה המצווה הזאת, הוא לא עשה אותה כהוגן, לא שלמה, היא חסרה. המצווה הזאת יש בה מום כזה, פה הוא התכוון ככה. אז מורידים לו, מנקים לו מהזכויות. הוא יחר לבית הכנסת, הוא לא בא בזמן לשיעור, וכן על זה הדרך. אבל אם הוא עושה מאהבה, אוהב את השם, והוא רוצה לעשות לך, אומר לקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אני רוצה לעשות את רצונך. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו נותן, וכשהקדוש ברוך הוא נותן, הגמרא אומרת, הוא נותן בעין יפה הוא נותן, וזה לא דרך המלאכים, זה לא עובר דרך המלאך, ממילא כשזה לא עובר דרך המלאך, אז אף אחד לא יודע, אין ביקורת. אז הוא מקבל פי כמה וכמה, ואין על זה ביקורת, ואין על זה שום דבר, לא מבקר המדינה, ולא היועמ"ש, ולא לא יודע מי עוד, השם הצילנו מהם, ואשיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה. ולכן הוא אומר, צריך לעזור על התורה, וזה פירוש הפסוק, מה שהגמרא אומרת, ושבתם וראיתם. זה נקרא את זה בשבת הבאה, אני חושב, ההפטרה, שבת הגדול. שבת הבאה זה יהיה שבת הגדול, יהיה גדול, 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 של גאולה, יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון. אז יהיה שבת הגדול, ושם כתוב במלאכי, ושבתם וראיתם, בן עובד אלוהים, לאשר לא עבדו. שואלת הגמרא במסכת חגיגה, בדף ת', מה זה בן עובד אלוהים לאשר לא עבדו? עובד אלוהים זה ששנה פרקו 100 פעמים. אשר לא עבדו שונה פרקו 101 פעמים. תאר לך כמה זה מפחיד. בן אדם יכול ללמוד מסכת שלמה 100 פעם,
נקרא לא עבדו. למד 101 נקרא עבדו. אז זה כואב, זה קשה. מה? איך אנחנו נצא ידי חובה? איך אנחנו נעמוד לפה בית דין של מעלה? איך נעמוד מול כיסא הכבוד? זאת אומרת, רבנו ארי אומר שכן, תחזור על הלימוד 101 פעמים ולא תשכח. למה? הוא אומר, למעלה יש שר השכחה שהוא מצד הסתרה אחרה, והשם שלו מם סמך. מם סמך זה 100, מם 40, סמך 60, זה 100, כך הוא כותב בשאר המצוות. ואילו אם אתה חוזר על זה 100, אז עד 100 אתה יכול לשכוח, כי הוא שולט עליך השכחה. אבל אם חזרת 101, אז אתה כבר, זה גמטריה מיכאל, עברת את שר השכחה, אתה לא תשכח. אז זה המעלה שנקרא עובד אלוקים. אמר אחר כך, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצון, למה כפל מן הבהמה, מן הבקר? אמנם הפשט הוא שרק שלושת אלה אני יכול לתת קורבנות. ידוע, כך כותב רבי אברהם אזולאי, שהם 10 מיני באכול אותם, רק 10. עופות, יש לנו את כל העופות טהורות חוץ מ-24 שמוזכרים בתורה. כמו הטלף, התנשמת, זה מה שהסינים הביאו לנו, משם הביאו את הקורונה, בר מינן. השם יצילנו. אז אלה הטמאים, טמאים הם לכם, והם טמאים. אבל אנחנו, עם ישראל, עם קדוש, אוכלים עופות טהורים, ויש להם סימנים, מה זה עופות טהורים? עכשיו, ואילו בהמות, יש לנו רק 3, כבש, עגל וגדי. גדי זה הבן של העז, כבש זה סה, או איך שתגיד, זה הגדול יותר עיל נקרא. כבש בן שנה, עיל בן שנתיים. אחרי זה יש לנו את העגל, זה הבן של הפרה. הבן של השור והפרה, אלה 3. אחר כך שם 7 חיות, שהתורה מונה אותם, פרשת שמיני, נקרא את זה בעזרת השם, בספר ויקרא, שם כתוב, אייל צבי ויחמור, ועכו ודישון, וטעו וזמר. 7. 7 מיני חיות, 3 מיני בהמות. אז זה הפשט. אבל הוא אומר, תלמד מוסר. משלושתם, כך אומר הגאון רבנו יוסף חיים, זכותו תגן עלינו. אומר מן הבהמה, יש לנו בהמה, זה היה שור, זה שור. ומה היה? היה לנו רבי יוחנן בן תורתא, בתלמוד ירושלמי מובא במסכת שבת, שהיה רבי יוחנן בן תורתא, מה המעשה שלו? היה יהודי אחד שהיה לו שור, הוא היה עובד עם השור כל השבוע, כולל שבת, 7:24, כמו שהם כותבים לך היום, לא מתביישים. החנות פתוחה 7:24, סביב השעון, כל העין מנוחה, כמו כלב עובד, מר מנן. השם הצילנו. אז זה 7:24 עובד, עכשיו סגרו להם את החנויות. אז הוא אומר, עכשיו, אז הוא היה עובד, והנה יום אחד היה לו, היה חכם אחד מחכמי התלמוד שהיה לו, היה לו שור שהיה חורש לו את השדה. בא האיש הזה שקראו לו אחר כך רבי יוחנן בן תורתא וביקש ממנו את השור לקנות אותו, כי זה שור מצוין, חורש, יופי, והולך ישר. איך אומר? תקסי מלאקים שעדל, בערבית אומר עדל, יענו ישר, הוא יודע לבד, לא צריך GPS, לא צריך Waze, לא צריך כלום, נוסע, הולך רק ישר, יש קיר, נכנס בקיר. אז הוא אומר, אז הוא לקח את השור ובא ביום שבת לקחת אותו לחרוש, הוא לא חרש, הוא לא הבין מה שהוא עשה, עיקה אותו, צעק עליו, נתן לו לאכול, הביא לו שוקולדה, הביא לו מציצה, קנה לו גלידה, שום דבר לא עוזר, השור לא עובד.
הלך, איפה, אומר איפה בעל הבית שמכר לי, זה מכר לי שור סקפי, מקולקל. הלך להפש אותו, אמרו לו, רחלל כניפס, הלך לבית הכנסת, השור הזה. מה הוא עושה בית הכנסת? מתפלל. הלך אליו, חיכה לו, אמרו לו, זה האיש הזה בא בחוץ. בא בחוץ האיש הזה, והוא רוצה אותך, יצא אליו, ישר הבין. הוא לא, לא צריך לדבר איתו. הלך איתו ישר, הלך לשור, תפס את האוזן שלו, לחש לו, אמר לו, עד עכשיו אתה היית ברשותי, אז יהודי, יהודי שומר שבת, עכשיו אתה אצל, הוא אצל הגוי, והוא יעבוד בשבת. מיד השור התחיל לעבוד. אמר לו, לא רוצה את השור, אתה חישפת את השור הזה. מה אמרת לו באוזן, אני לא יודע, לא שמעתי. חישפת אותו. אמר לו, לא, אני אמרתי לו שהוא היה אצלי והיה שבת, ועכשיו הוא יכול לעבוד בשבת. מה? בהמה יודעת שבת? והוא בן אדם עם עיניים ושכל וראש, מה אין לו? הכל. הוא הסגן הנשיא של טראמפ, והוא לא יודע מה זה שבת? הלך והתגייר, וקראו לו רבי יוחנן בן תורתא ברמה מפנו, עליו השלום, גאון אדיר, רבנו מנחם עזריה מפנו, זכותו תגן עלינו, אומר, תדע, הבעל הבית הזה, הגוי, גוי רבי יוחנן בן תורתא בסוף, הוא היה חשברוש, גלגול של החשברוש, והשור שלו היה גלגול של ושתי מחשמה, ובשתי הייתה עובדת בשבת ומעבידה את בנות ישראל בשבת, מה שכתוב בגמרא, שהייתה מתעללת בהם. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא הביא אותה בגלגול שתצטער, והיא באה בגלגול של שור. ולכן היא הייתה צריכה לעבוד בשבת, אבל לימד אותה לקח שעכשיו בשבת היא לא תעבוד. אז זה היה, זה מן הבהמה, מהבהמה תלמד. מן הבקר, אומר, תזכור את רבי יוסי, רבי יוסי, איך קראו לו? נו, תזכיר לי, שהיה לו חמור, רבי יוסי בן, נו, טוב, רבי יוסי, בהמשך אנחנו נזכור. אז רבי יוסי, עליו השלום, מסכת תענית, הגמרא מביאה. שהוא היה לו, הוא היה לומד כל יום בית המדרש, והיה לו הובלות, אז היה לו חמור להובלות, והיה תולה עליו פתק, ויש שם, תשימו פה את הכסף, תעבדו, ככה עולה לשעה, ככה עולה ליום, ככה עולה לזה, לכן זה הדרך. לקחו אותו, והיו שמים לו כסף בתוך התיק, הארנק שתלוי לו בחזה. אז אם היו שמים יותר, הוא לא היה זז. היו שמים מעט, גם לא היה זז. פעם אחת לקחו אותו אנשים, סחרו אותו ונתנו אותו והובילו איתו נעליים, מנעלים. והיה שם גם מנעלים של כל הגילאים. מגיל 100 עד גיל שנה ואפילו פחות. איך שתינוק מתחיל ללכת, סבתא קונה לו נעליים, כאלה מפלסטיק, מקרטון, אני יודע מה, כאלה. אז היה כל החבילות של הנעליים תלויים עליו. והם הורידו את כל הנעליים, והשור לא הולך, והוא לא הולך, שם לו כסף, לא הולך. באו לרבי יוסי, אמרו לו רבי יוסי, רבי יוסי דמינוקרט קראו לו. אמרו לו רבי יוסי, החמור שלך לא רוצה לזוז. אומר להם, שמתם כסף? כן. שמתם מספיק? אומר לו, כן, שמתי בדיוק. אומר, תבדקו, אולי שכחתם משהו עליו. מצאו זוג נעליים קטנטנות, פיציות כאלה, של ילד בגיל 6 חודשים. הוציאו את זה, הלך. אז אומר, תלמד ממנו. ואחר כך מן הצון, אוי רבי חנינה בן דוסה, אנחנו צריכים אותך שיתפלל עלינו בשמיים, יעורר עלינו רחמים, שאומר השם די למגפות, די לצרות,
רבי חיימה בן דוסה לא נהנה כלום, הכל היה בשביל עם ישראל, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. והיה לו, הרי היה לו עיזים, הגמרא אומרת, אבל איפה היה לו עיזים? הוא היה עני. אלא הפעם שכחו אצלו, תבועה, והוא זרע אותה, ואחר כך הוא מכר אותה ונהיה תרנגולים, והתרנגולים הוא מכר אותם, קנה עיזים, והעיזים האלה היו הולכים, והיה לוקח אותם לרעות בשדות של הפקר, והיו אוכלים בכל מיני שטחים פתוחים. יום אחד באו ואמרו לו שהעיזים שלך גונבים ונכנסים לתוך שדות זרים, ואוכלים שמה. אמר להם, לא יכול להיות, העיזים שלי נזהרים ולא אוכלים גזל. העז של רבי חנינא בן דוסא לא אוכל גזל. אמרו לו, לא, אבל כולם אומרים שכן. כולם אומרים, אומרים. יש להם וואטסאפ, אני יודע, קשקשים. אז אמר להם, תשמעו, תפסיקו לדבר. אם העיזים שלי אכלו גזל, שיאכלו אותם הדובים. ואם העיזים שלי לא אכלו גזל, אז שהם יביאו דובים בקרניים שלהם. והנה בערב רואים כל השכונה וכל העיר צהלה ושמחה. איזה רעש היה, זה היה בגליל, בצפון. כל הצפון יצא, היה פקקים שם בתנועה. צומת צומך אין יוצא ואין בא. אחר כך יש שם צומת של טבריה, איך קוראים לזה שם? צומת... איך? גולני, צומת גולני סגור, ואחר כך יש עוד צומת של טבריה עצמה, הכל היה סגור. מה קרה? כולם באו לראות עיזים, לקחו דובים והרימו אותם על, על הקרניים שלהם, כל עז. ואז העיר צהלה ושמחה, והעיר צפת עם טבריה וכל האזור צהלה ושמחה. אומר, מכאן תלמד אדם כי יקריב מכם, שיזהר מכם, אומר, זה היה מכם, למה הבאתי את המאה? מכם יוצא מאה. אז אדם כי יקריב מכם, מאה פעמים למדת, תלמד מאה ואחד. השם יזכנו שבשבוע הבא כבר כל הציבור יהיה כאן, בעזרת השם, ויפוצו התורה, יפוץ החוצה. נעשה כעת. זה פדיון כפרות עבור כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויכפר לנו עוונותינו. זה חליפתנו, תמורתנו, כפרתנו. זה חליפתנו, תמורתנו, כפרתנו. זה חליפתנו, תמורתנו, כפרתנו. אלו המעות הלכו לצדקה, ואנחנו וכל עם ישראל ניכנס לחיים טובים ולשלום. עכשיו נעשה, עצור אותו, תעצור אותו, בבקשה. מה? אה, קדיש? בסדר, חבל. תגיד קדיש. יגדיל תורה ויאדיר. נו. יתקדש, שני רבה. בעל מדבר אחי אותי ומדיח מלכותי ועצמא פור כנה ויקרם בשרת. חלכון, חלכון. בעגלה עצמא קריב עם הוא אמן. שמת קודשה בריך דעילה מכל בחטא אשר עתז בחטא ונחמתה אדם מרן בעלמה ואמרו אמין על ישראל ורבנה ותמדום כל תלמידי תלמידון תעסקים ואותה קדש דעתי בהתראה המדמת בכל אתר ואתר אלא נולחון ולכון חילה וחזה ורחמי מקודה מראה שמיה ואחרה ואמרו אמין של אמר רבה אמין שמיה חיים וסבע ושועה ונחמה ושזה ורפואה כולה זכה וכפרה ורווח והצלה לנכון עמו ישראל ואמרו אמין עושה שלום עם רומא וברחמה אבי עשו למודם על כל עמו ישראל, אמרו אמן. אמן, חבוד. הרי אנחנו. עטרה. עטרה נדרים לכוון כל המאזינים והצופים, כל מי שנמצא בכל עם ישראל. כל עם ישראל. שמעונה רבותינו, הרי אנחנו מקשיבים למעלתכם, להתיר לנו ונפותינו ולבננו ולבנותינו לכל הנביאים אלינו. כל נדרים, שבועות, חרמות, נדויים, נזיפות. ולבטל כל כללות, אלות, שמתות, וכל דברים רעים, חלומות רעים, פתרונות רעים ומגפות. כל מיני עין הרע, הן וכי יוצא בהן. תגידו לי טלפון, שלושה יחד. בצירוף, ברשות קודשא בריך הוא שכינתה. בדין של מעלה ובדין של מטה. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם.
שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, אין כאן שבועות, כאן חרמות, אין כאן שמטות, אין כאן עין רע, אין כאן נידויים, אין כאן כללות, בין שקלותם אחרים אחרי שקלו אתכם, בין שקלותם תפסקים ושחקתם שום כללה, או חרם או כונם או שום גזרה רעה או חלמות רעים, או פתרונות רעים, בין שחלמתם על אחרים אחרים שחלמו עליכם. כולם בטלים ובוטלים כחרס הנשבר, דבר שאין בו ממש. שם שיסכימו ויתנו לכם דין של מטה, כך יסכימו ויתנו לכם דין של מעלה. כל הכללות, חלומות רעים, פתרונות רעים, כל מיני חולאים רעים, כל מיני מגפות, כל מיני קורונה, וקוביד-19 ו-1200. כולם יתהפכו עליכם ועלינו ועל כל ישראל, לטובה ולברכה. כדכתיב יהפוך אדוני אלוהיך לך, את הקללה לברכה, כאבך אדוני אלוהיך. כתיב אתם הדבקים באדוני אלוהיכם, האם כולכם היום יהיו לרצון מרפי וגון בלפניך, אדוני צורי וגואלי, שבת שלום ומבורך. טוב, טוב.